ההרצאה שלי תדבר על Data Driven Organization. אז אני שירה, ומה שאתם רואים זה המנה האהובה עליי למשרד, פוקי טונה מטנביס. אני אספר קצת על עצמי, למדתי תעשייה וניהול בטכניון. לפני כשנה וחצי הצטרפתי ל-Justy Takeaway, מה שאתם מכירים בתור טנביס. הצטרפתי בתור האנליסטית של ה-Customer Support, בעצם הייתי האנליסטית הראשונה בתחום הזה שנכנסתי לתפקיד. עבדתי מאוד צמוד יחד עם המנהלת של המוקד שירות, ביחד הגדרנו את ה-KPIs של המחלקה, זה משהו שלא היה לפני, במטרה לראות איך אנחנו משתפרים בעצם מחודש לחודש. יצרתי דוחות למחלקה, דוחות יומיים, חודשיים, מכל הסוגים. נגעתי בתחומים כמו הזמנות מבוטלות, הזמנות תקולות, שיחות של לקוחות, זמני שיחות, לקוחות שנוטשים, בעצם כל מה שקשור לתחום. לפני כחודש הצטרפתי לצוות Customer Support גלובלי, שבעצם הוא חלק מהחברה M ופחות מטנביס, והיום אני מתעסקת במיגרציה של נתונים מפלטפורמות שונות, מחברות שבעצם החברה התמזגה ורכשה אותם. למשל בישראל אנחנו עובדים עם צ'אטים ואנחנו עובדים עם חברת לייב צ'אט, אבל בדנמרק עובדים עם זנדסק וזה גם צ'אטים, אבל יש מדינות שזה שיחות, אז בעצם אנחנו ממש בונים את הפייפליין מאפס ומביאים את כל המידע מפלטפורמות שונות לאיזשהו מקום אחד שאיתו האנליסטים הלוקליים בעצם יעבדו בהמשך. אז קצת על טנביס. טנביס נוסדה לפני משהו כמו 20 שנה, מלא. והיום היא עובדת בפריסה ארצית עם יותר מ-5,000 חברות, 8,000 מסעדות, עשרות אלפי הזמנות ביום, בעיקר בשתי סוגים. הזמנות סקובר, שזה השליחים הכתומים שאני מאמינה שלכולכם יוצא לראות לפחות כמה מהם ביום, והזמנות OD, שזה Own Delivery, בעצם מסעדות שמשלחות את ההזמנה בעצמם, למשל דומינוס, שיש לה צי משלוחים משלה. לפני כ-3 שנים, אז טנביס נמכרה ל-Takeaway, Takeaway היא חברה הולנדית, היא פועלת במתכונת של B2C, היא בעצם מתחרה של וולט, אובר איטס, והמטרה הייתה לפתח את הסקטור ה-B2B, בעצם לשווקים נוספים בעולם. החברה היא חברת המשלוחים הגדולה ביותר בעולם מחוץ לסין, פועלת ב-25 מדינות. לאחרונה התמזגה עם ג'סטית הבריטית וגרבה באמריקאית, וזה גם מה שמתקשר לתפקיד החדש שלי, שבעצם אמנם הייתה רכישה והתמזגות, אבל לא הייתה מיגרציה של דאטה, ועל זה אנחנו עובדים. אז היום אני אדבר על התפקיד של האנליסט והצוות של הדאטה בחברה בכלל, ואיך אנחנו הופכים אותו לתפקיד שהוא יותר יוזם ומשפיע על הביזנס ועל המוצר, ולא רק כצוות שמגיב לבקשות. אז אני אתחיל משכבות של דאטה. אם אנחנו מסתכלים על הדאטה, אנחנו יכולים לחלק אותו ל4 שכבות עיקריות, שבעצם נבנות אחת על השנייה, ולכל שכבה יש את הכלים שמתאימים לה יותר ומתאימים פחות. אז השכבה הראשונה היא דאטה תיאורי, שמספר לי את העובדות. מה בעצם קרה? כמה הזמנות היו לי? כמה זמן בממוצע לקוח מבלל באתר? וכמה משלוחים יש לי ביום? ובשביל זה אנחנו יכולים לבנות דוחות ב-High-Level, דוחות שבעצם מציגים את ה-KPI ברמה מאוד גבוהה, וגם אנחנו יכולים לפתח דשבורדים לפי תפקיד. גם אילי הזכירה את זה מקודם, שלכל תפקיד בארגון יש את הדברים שמעניינים אותו יותר ומעניינים אותו פחות, וזה המקום שלנו להנגיש את הדאטה לכולם ולמצוא את הדרך שאנחנו יכולים לפנות לקהל היעד שלנו. השלב הבא, בעצם למה הדברים קרו, איזשהו קשר סיבתי. ברגע שאני יודעת כמה הזמנות היו לי, ולמשל בסוף החודש שהיה לי פיק בהזמנות, אני רוצה להבין למה הוא קרה. ובשביל זה אני אצור דשבורדים שהם אינטראקטיביים, שמכילים המון המון מידע, אבל יחד עם זה גם הרבה מאוד פילטרים מרכזיים, וכל מטריקה בארגון תוכל לפלטר את הדאטה ובאמת, ולקבל את מה שמתאים לה. וכמובן, איך אפשר בלי, אני גם אעשה אנליזות שהן יותר מעמיקות בשביל לגלות את הקשר הסיבתי בין הדברים. ברגע שאני יודעת מה קרה ולמה זה קרה, השלב הבא הוא הכי טבעי בעולם, לחזות מתי זה יקרה שוב.
אז פה אני אשתמש במודלים של machine learning ונתבסס על נתוני העבר, ואני אנסה לחזות מתי יהיה הפיק הבא, מתי יהיה לי עוד גל של הזמנות, מתי לקוחות הולכים לנטוש אותי וכולי. והשכבה האחרונה שבעצם מסכמת את כל מה שאמרנו עד עכשיו, זה איזושהי מערכת המלצות. על סמך המודל אני יכולה לדעת מתי הולך להיות הפיק הבא שלי בהזמנות, ואני יכולה לקבל על מהמערכת הזאת המלצות לכמה שליחים אני אצטרך בשביל לעמוד בפיק הזה. מנגד אני יכולה על סמך נתוני עבר לדעת איזה קמפיין עבד לי יותר טוב ולדעת להשתמש במשאבים שלי בתבונה. אז איך בעצם המערכת הזאת, הגדולה הזאת של הדאטה, איך היא עובדת בארגון? השלב הראשון, ואני בטוחה שכולכם תסכימו איתי, לסמוך על הדאטה. לדעת שאנחנו מציגים משהו שאנחנו יכולים לעמוד מאחוריו, שהמספרים שלי נכונים, ובשביל זה לא תמיד זה טריוויאלי, ובעיקר ברוב החברות אני תמיד שומעת שהדאטה מבולגן, או שהדברים נבנו לא straight forward, ואנחנו צריכים לעשות כל מיני פעולות בשביל זה. אנחנו צריכים לנקות את הדאטה, אולי להשלים דברים שחסרים לנו, משהו שאנחנו נוכל לרוץ איתו בהמשך. השלב השני זה לדבר את אותה שפה, לראות שכשאני מדברת על KPI מסוים, למשל לקוח חדש, שאני בטוחה שכל המחלקות בארגון שלי מדברות איתי על אותו דבר. אם אני מדברת על לקוח חדש, אז אני לא יכולה שמחלקת מחירות תגדיר לקוח חדש כמישהו שהצטרף לשירות לפני 3 חודשים, אבל שירות לקוחות הסתכלו על לקוח חדש בתור מי שביצע רק 3 הזמנות. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מאשרים קו בין כל המחלקות, ושאנחנו מדברים על KPI מסוים, אז כולם מודדים אותו בצורה זהה. השלב הבא זה להנגיש את המידע, ליצור דוחות, לשתף את הידע, לדבר עם הסטייק הולדרים, לראות מה מעניין אותם, לראות איך אנחנו יכולים לשתף עם זה פעולה, והכי הכי חשוב זה להמשיך ולשתף את הידע. השלב האחרון זה בעצם מה שנשאר לנו בפאזל, זה להסיט את הדגש ממחלקה שהיא מגיבה לבקשות ולכל מיני איזה שהן משימות, למחלקה שיוזמת ומניעה אנליזות ומשפיעה בסופו של דבר על הביזנס ועל המוצר. בשביל זה הביאו אותנו, לא? אז מה שקורה בפועל בארגונים זה לא המצב שתמיד היינו רוצים, משימות של היום-יום, תחזוק של ETLים, משימות אדוקיות, כל מיני תחזוקים של דשבורדים, לפעמים משתלטים לנו על הזמן ואנחנו נשארים עם ממש זמן מועט לאנליזות ויצירתיות. אז המצב שכן היינו רוצים להיות בו זה 50-50. ואחד הדברים שנגיד אנחנו יישמנו בצוות, זה שכל אנליסט היה לוקח איזשהו פרויקט קטן שמעניין אותו, משהו שקרוב לתחום שלו, עושה אנליזה חודשית, ואחר כך היינו משתפים את הידע גם בין הצוות, אבל יותר חשוב מזה, גם יחד עם הסטייק הולדרים. ככה אפשר גם לחשוב איזה אנליזות אפשר לעשות בהמשך, לעשות עוד שיתופי פעולה, זה משהו שהוא מאוד חשוב והוא מניע גם את הפעילות בארגון. ריכזתי כמה כלים שעזרו לנו להנגיש את הדאטה ולחבר את הסטייק הולדרים בעצם לביזנס. הכלי הראשון, כמו שאתם יכולים לראות בתמונה, זה מעין תפריט של כל הדוחות. בעצם כל מה שאני אסביר פה נעשה בטבלו, אבל אני בטוחה שאפשר לעשות את זה בעוד המון המון כלים. יצרנו תפריט שמרכז את כל הדוחות שיש לארגון להציע לפי מחלקות. א', זה מקל על ההתמצאות באתר. כל סטייק הולדר יכול לראות איזה דוחות קיימים לי בכלל, לפני שאני מבקש מה שלפעמים קורה עוד ועוד בקשות, אני יכול שנייה לעצור ולראות מה קיים. דבר שני, זה מסודר לפי מחלקות. אז ככה זה, ככה אני יכול לראות מה חסר, וכל דבר מסודר במקום שמתאים לו. הכלי השני, זה בעצם לתזמן דוחות. אנחנו יכולים לעשות סאבסקרייב לאיזשהו דוח, לקבל אותו למייל ברמה יומית, שבועית, חודשית, וזה גם משהו שמקל על סטייק הולדרים שהם לא תמיד טכנולוגיים, ובעצם זה שהם מקבלים את הדברים למייל, חצי צעד כבר נעשה בשבילם, רק נשאר לפתוח את המייל. דבר נוסף זה יצירת איזושהי התראה. למשל, אם אני ארצה להיות מודעת ברגע שהגענו לערך מסוים בכמות הזמנות או לכמות ממתינים גדולה מדי, אז אני אייצר איזשהו threshold שמעליו אני אקבל בעצם התראה, וככה אני אוכל להיות ערה לשינויים. והדבר האחרון זה יצירת בנק ידע. איזשהו מאגר לכל הדוחות, לכל האנליזות שנעשו,
זה גם תומך בשימור ידע כשאנליסטים עוזבים, אבל יותר חשוב מזה, זה מקל על אנליסטים חדשים שרק הגיעו לארגון ולא יודעים מי מימינם ומי משמאלם, והם יכולים להתחיל לחקור ולראות מה נעשה ובמה הם יכולים להשתמש. אז בחלק השני אני רוצה לספר לכם על שני use cases שהיו לנו במחלקה. ה-use case הראשון מדבר על ניתוב של שיחות צ'אט שהגיעו מלקוחות, בעצם למחלקת שירות לקוחות, ואיך ניתבנו אותם לקבוצה המתאימה. אז אני מניחה שלרובכם יש 10-bis או היה 10-bis, ואני מניחה שלכולכם יצא בערך לפנות למוקד שירות לקוחות לפחות פעם אחת. אז אני רוצה לשאול אתכם את שאלת השאלות. משלוח עם טרקר או בלי טרקר? אז למי שלא מכיר את השאלה, עד לפני משהו כמו חצי שנה, כל פעם שלקוח היה פונה לשירות לקוחות, בעצם הוא היה נשאל כמה שאלות מנחות על ידי הבוט שלנו במטרה לנתב אותו לקבוצה המתאימה. אז כשאנחנו מדברים על משלוח עם טרקר, אנחנו מתכוונים להזמנות שנעשו עם השליחים שלנו, השליחים הכתומים. וכשאנחנו מדברים על משלוח בלי טרקר, אנחנו מדברים על הזמנות שנעשו ממסעדות OOD שמשלחות בעצמם. חשוב להגיד שהטיפול בין שתי הקבוצות הוא שונה לגמרי, לכן ממש חשוב שהלקוח יגיע לקבוצה המתאימה. אז מהר מאוד ראינו שלקוחות לא בוחרים את הכפתור המתאים, הם בעצם לא כל כך מבינים מה זה אומר עם טרקר ובלי טרקר ובוחרים משהו די שרירותי. ניתחתי את כמות העברות בין הקבוצות וראיתי שכמות הצ'אטים שמגיעים לקבוצת סקובר, בערך כ-30% מהם מגיעים אחרי שהם ביקרו כבר בקבוצה אחרת, שהם היו כבר ב-OOD, ו-15% מהשיחות שהגיעו ל-OOD הגיעו בעצם אחרי שהם עברו כבר בסקובר. בעצם לקוחות לא מבינים מה זה אומר, אנחנו נותנים חוויית שירות שהיא פחות טובה, אנחנו גם צריכים להעביר את הלקוח, זה גם לוקח יותר זמן, ובעיקר החוויית שירות היא פחות טובה. אז היינו צריכים לחשוב על פתרון אחר. הפתרון הראשון היה פשוט לשנות את הניסוח, לנסות ולמצוא איזשהו ניסוח שהקהל יותר יבין. אבל זה היה משהו מאוד נקודתי, אנחנו רצינו לתת חוויית שירות שהיא יותר טובה, רצינו לרדד את הצ'אטבוט למינימום. ואז התחלתי לחקור את הפיצ'רים בעצם של הבוט, ראיתי שאפשר להשתמש בפרמטרים ולנתב את הלקוח על ידי זה לקבוצה המתאימה. אז בעצם הכנו להעביר לבוט נתונים ומידע שיש לנו על ההזמנה האחרונה, על הלקוח, דברים שיש לנו. ובעזרת זה לנתב אותו בצורה אוטומטית, בלי שאלות מיותרות, והכי חשוב מהר, לקבוצה המתאימה. אז בעזרת מחלקת פיתוח, העברנו את הפרמטרים שאתם רואים כאן, ובאמת השתמשנו במה שמסגרתי פה, האם ההזמנה נעשתה ממסעדת סקובר או לא, ופשוט ככה ניתבנו את זה לקבוצה המתאימה. אז התוצאות לא יכרו להגיע, וממש כמות העברות בין הקבוצה צנחה באופן מיידי, כמות העברות לקבוצת סקובר ירדה ב-65% וכ-40% בקבוצת OOD. יחד עם זה שרידדנו את הצ'אט ולא היינו צריכים להעביר כל כך הרבה את הלקוחות, אז גם הצ'אט דוריישן שלנו ירד ב-15% ו-10% בהתאמה. וגם כמו שאתם יכולים לראות, הצלחנו לשמור על זה גם לאורך זמן. אז בעצם ראינו פה דוגמה לאיזושהי אנליזה מעמיקה שהצלחנו להשפיע בסופו של דבר על המוצר. בקייס השני אני רוצה לדבר איתכם על הזמנות מבוטלות בסופי שבוע. אז מה שאתם רואים פה הוא איזשהו גרף שהוא חלק מדוח יומי שהיה נשלח בכל יום, ובעצם הגרף מראה את אחוז ההזמנות המבוטלות. מה שאנחנו כולם יכולים לראות זה שיש פה איזשהו פאטרן קבוע, ובעצם בסופי שבוע ההזמנות היו מבוטלות פי 3 מאמצע שבוע. אז פנו אלינו ורצינו לראות האם אנחנו יכולים לצמצם את הפער הזה. אז הדבר הראשון שעשינו היה לנסות ולפלח לפי סיבות. ראינו ש-44% מההזמנות התבטלו בעצם מהסיבה שהמסעדה הייתה פתוחה באתר ובאפליקציה של 10-bis, אבל בפועל הייתה סגורה. איפשהו באמצע, חוסר תקשורת, המסעדה לא התקנה אותנו, לא פתחה את עצמה, לא סגרה את עצמה, וזה הוביל לכניסת הזמנות שבסופו של דבר התבטלו.
ניסינו לראות האם יש איזשהו פאטרן, איזשהו פרופיל למסעדות האלה שאנחנו יכולים להגדיר אותם כמסעדות שהן יותר בעייתיות, ובדקנו כמה פרמטרים. הפרמטר הראשון היה כשרות. חשבנו שבגלל שבסוף השבוע כניסה ויציאה של זמני שבת, חשבנו אולי מסעדות כשרות, הזמנים שלהם לא מעודכנים, וזה יכול להשפיע על הזמנות שהן בתפרים, שהן יכולות ליפול, אבל לא ראינו פה איזשהו קשר מובהק. השלב השני היה לבדוק את סוג המסעדה. בעצם הנחנו שמסעדות סקובר שעובדות עם השליחים שלנו, אז הם איתו יותר להדכן אותנו באופן תדיר, אם הן סוגרות פתאום, אם הן משהו השתנה, אבל גם זה לא הניב לנו יותר מדי תוצאות. אז המשכנו ובדקנו, לא התייאשנו, עברנו לוותק של המסעדה, ובעצם ראינו שמסעדות חדשות בשירות, כאלה שהצטרפו עד חודשיים, אחוז הביטולים שלהם היה גבוה משמעותית, ביחס למסעדות שהן יותר ותיקות בשירות, וכנראה מבינות יותר טוב איך הדברים הולכים. והפרמטר האחרון היה בעצם לחלק את רמת ההכנסה של המסעדה מ-10bis לפי קטגוריות. וראינו שמסעדות שפחות נשענות בהכנסה שלהם על 10bis, כלומר מכניסות סכומים נמוכים מהשיתוף פעולה הזה, אז אחוז הביטולים שלהם יותר גבוה והן כנראה פחות מחויבות. אז מצאנו איזשהו פרופיל לקבוצות בעייתיות, מסעדות שהן צעירות בשירות, מסעדות שההכנסה שלהם מ-10bis יותר נמוכה, ואז עשינו כמה דברים. דבר ראשון היה ליישר קו את כל השעות פתיחה של כל המסעדות באופן גורף, בסופי שבוע, באמצע שבוע, להזיק זה לא יכול. השלב השני היה לייצר איזשהו דוח, כמו שאתם רואים בתמונה. בעצם כל מסעדה קיבלה איזשהו ציון משוקלל על סמך כמה פרמטרים, כמות הזמנות, כמות הזמנות מבוטלות, הרייטינג שלה באתר, ובעצם יכלנו לסדר את הדוח מהנמוך לגבוה, וכל פעם להתעסק באיזושהי קבוצת מסעדות שהיא יותר בעייתית, ולנסות לגרום לה להשתפר. בסופו של דבר, המסעדות הן שותפים שלנו, והצלחה שלהם זה גם הצלחה שלנו. והשלב האחרון, הוספנו יותר תמיכה בתהליך האונבורדינג, יותר הסברה על המערכות, יותר דגשים על שיתוף הפעולה בין המסעדות לבינינו, ואז נתנו לדברים לשקוע. חזרנו אחרי חודש, חודשיים, משהו כזה, ובדקנו שוב את אחוז הביטולים. אז אחוז הביטולים הכללי ירד ב-25% בסוף השבוע, ואחוז הביטולים כתוצאה ממסעדות סגורות ירד ב-50%, שמבחינתנו זה היה חד משמעית הצלחה. אז פה ראינו דוגמה לאיזושהי אנליזה שבסופו של דבר השפיעה על הביזנס בלי להשפיע על המוצר. זהו, אם אהבתם וזה דיבר אליכם, אז אנחנו גם מגייסים סיניור ביזנס אנליסט, מי שרלוונטי לה. תשלחו לי הודעה, דברו איתי בלינקדין ונעביר את הקורות חיים.